תמיד חלמתם ליצור תמונות שנראות כאילו יצאו מסטודיו מקצועי, אבל ישירות מהראש שלכם? אז זהו. בואו נצלול יחד למדריך הזה, שמראה בדיוק איך עושים את זה עם כלי אחד שהוא, בואו נגיד, די מהפכני. אוקיי, אז תסתכלו רגע על התמונה הזאת. מטורף, נכון? כל כך הרבה פרטים, כל כך הרבה חיים, זה מרגיש כמו קסם, אבל זה ממש לא. זאת התוצאה של כלי אחד, חזק במיוחד. היום אנחנו הולכים לפרק את הסודות שמאחורי ננו בננה פרו. אז מה זה בעצם ננו בננה פרו? ולמה כולם מדברים על זה? כלומר, מה הופך אותו לשדרוג כזה משמעותי? התשובה היא בעצם שינוי מחשבתי שלם. אנחנו עוברים מעולם של רעיונות מהירים לתוצאות מקצועיות ומדויקות ברמה אחרת לגמרי. אוקיי, אז בואו נשים את הדברים על השולחן. בצד אחד יש לנו את ננו בננה הרגיל, המהיר, זה שזורק לנו רעיונות בקצב מסחר. אחלה לסיור מוחות. אבל בצד השני יש את הפרו, וזה כבר סיפור אחר לגמרי. זה לא סתם עוד גרסה מהירה יותר, ממש לא. זה מודל שבאמת חושב. הוא כאילו יושב לידינו, מקשיב, ונותן לנו לביים כל פרט, כל פיקסל, בדיוק כמו שרצינו. אז הבסיס הזה, של חשיבה, פותח לנו, וואו, ארגז כלים חדש לגמרי. וזה החלק המעניין. בואו נצלול פנימה ונראה מה הם כוחות העל האלה, שנותנים לנו שליטה יצירתית טוטלית, כזאת שעד היום הייתה שמורה רק לאולפנים הכי גדולים. טוב, כל מי שניסה פעם ליצור תמונה עם טקסט במחולל AI מכיר את הכאב. הג'יבריש הממוות הזה שיוצא. אז זהו, שנגמר. ננו בננה פרו פשוט פתר את זה. הוא יודע ליצור טקסט חד, ברור, קרי. פתאום אפשר לעשות פוסטרים, דיאגרמות, אפילו מוקאפים של מוצרים שנראים אמיתיים לחלוטין. זה פשוט game changer. והיכולת הזאת עם טקסט, היא הולכת עוד צעד קדימה. תחשבו על זה רגע. יש לכם עיצוב מדהים, ואתם רוצים אותו בצרפתית, יפנית וספרדית. במקום שעות של עבודה גרפית, אתם פשוט מבקשים, ובום! הטקסט מתורגם ישירות בתוך התמונה, והעיצוב המקורי נשאר מושלם. זה חוסך כל כך הרבה זמן. אוקיי, אז דיברנו על פרטים, אבל מה עם האיכות הטכנית, נטו? אנחנו מדברים פה על רזולוציות מטורפות, עד 4K. מה זה אומר בתכלס? זה אומר שהתמונה שתיצרו תראה מושלם לא רק על מסך האייפון, אלא גם אם תחליטו להדפיס אותה על פוסטר ענק או אפילו על שלט החוצות. האיכות פשוט שם. ופה זה נהיה ממש כיף. אנחנו מקבלים פה כיסא של במאי, ממש ככה. אפשר להחליט על כל דבר. רוצים יחס של 16:9 ליוטיוב? אין בעיה. 1:1 לאינסטגרם? בבקשה. אבל יותר מזה, אפשר ממש לביים את המצלמה. להגיד לה, אני רוצה צילום מזווית נמוכה ודרמטית, או תני לי מבט על, כאילו מרחפן. השליטה היא פשוט מוחלטת. עכשיו תקשיבו טוב, כי זה לדעתי אחד הדברים הכי מהפכניים פה, במיוחד לכל מי שרוצה לספר סיפור. עקביות של דמויות. מה זה אומר? שאפשר ליצור דמות, נקרא לה אלה, ולבקש מהמערכת להראות את אלה שותה קפה בפריז, ואז את אלה מטפסת על הרים בנפאל, והיא תישאר אותה אלה. תחשבו על הפוטנציאל לקומיקס, לסטורי בורד, זה פשוט פותח עולם חדש. ולא רק זה, המודל הזה הוא גם אמן קולאז'ים מטורף. אפשר לתת לו עד 14 תמונות שונות, נגיד סגנון אדריכלי מאחת, פלטת צבעים משנייה, דמות משלישית, והוא ימזג הכל לקומפוזיציה אחת, מורכבת והרמונית. הוא בעצם יודע לקחת את הפרטים שאנחנו רוצים מכל תמונה ולשלב אותם יחד. זה מאפשר ליצור עולמות שלמים שלא היו אפשריים לפניכן. אוקיי. עד עכשיו דיברנו על מה אפשר לעשות. עכשיו בואו נרים את מכסה המנוע ונבין את האיך. מה הסוד שמאפשר את כל הקסם הזה? הכל מסתכם במילה אחת, חשיבה. היכולת של המודל הזה ממש לחשוב, לתכנן, עם מה שנותן לו את היתרון האמיתי. אז מה זה תהליך החשיבה הזה? תדמיינו במאי סרטים על סט. הוא לא פשוט צועק אקשן, הוא מתכנן. הוא מפרק את הסצנה לשלבים. אוקיי? קודם כל נסדר את התאורה ככה, אחר כך השחקנים יעמדו פה ופה, והמצלמה תהיה בזווית הזאת. זה בדיוק מה שהמודל עושה בפנים. הוא מפרק את הבקשה שלנו, מתכנן את השלבים, ורק אז יוצר את התמונה. התוצאה הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר מפורטת. והקטע המגניב הוא שהחשיבה הזאת לא קורית בתוך קופסה סגורה. לא, לא. היא מחוברת ישירות לגוגל, לאינטרנט החי. זה נקרא עיגון בחיפוש. וזה אומר שהמודל יכול לשאוב עובדות ונתונים מהעולם האמיתי ממש עכשיו, ולשלב אותם בתמונה. זה הופך את התמונות לא רק ליפות, אלא גם לחכמות ומעודכנות. תראו למשל את ההנחיה הזאת. זה לא סתם תצייר לי גרף. זה תציג לי את שווי המניות הנוכחי של חברות הטק, ותסביר לי את המגמות.
המודל לא ממציא את זה, הוא הולך לגוגל, בודק את נתוני המניות בזמן אמת, ויוצר אינפוגרפיקה מדויקת עדכנית לרגע זה. פשוט מדהים. אוקיי, אז יש לנו ביד כלי מטורף, תזמורת שלמה של אפשרויות. אבל איך מנצחים על כל התזמורת הזאת? איך אומרים לה בדיוק מה לנגן? זה השלב שבו אנחנו עוברים מלהיות סתם צופים, והופכים להיות יוצרים של ממש. בואו נלמד איך כותבים את ההנחיות המושלמות. טוב, זה אולי השקף הכי חשוב בכל המדריך הזה, אז כדאי להקשיב. אלה 6 העקרונות שיהפכו כל רעיון פשוט שיש לכם בראש לתוצאה ויזואלית, מקצועית ומדויקת. תראו את הדברים האלה. להיות ספציפיים. לא להגיד אישה, להגיד אישה עם שיער גלי אדום ואור שקיעה לפנים. לשלוט במצלמה. להשתמש במושגים של צלמים כדי לקבל בדיוק את מה שרוצים. אלו הכללים שהופכים אותנו לבמאים של היצירה שלנו. והנה, שחור על גבי לבן, תראו את ההבדל. בצד אחד, תמונה של אישה. מקבלים תמונה של אישה, גנרית. בצד השני, הנחיה מפורטת שמדברת על אור חרסינה, מצלמת 90s, פלש ישיר, אווירה נוסטלגית. ההבדל הוא פשוט שמיים וארץ. זה ההבדל בין תמונה סתמית ליצירת אמנות עם אופי ונשמה. יופי. אז ראינו מה אפשר לעשות ואיך אפשר לעשות את זה. עכשיו בואו נהיה רגע פרקטיים. איפה בעצם משיגים את כל הכוח הזה? וחשוב לא פחות, איך מוודאים שמשתמשים בו בצורה אחראית? והחדשות הטובות הן שהגישה לזה היא די רחבה. זה לא משהו ששמור רק לאנשי מקצוע. זה זמין באפליקציית ג'מיני למשתמשים, זה זמין למפתחים שרוצים לשלב את זה באפליקציות שלהם, וזה זמין ב-AI Studio למי שרוצה להתנסות ולשחק. בעצם, הגישה די פתוחה ונוחה לכולם. וכאן נכנסת הנקודה של אחריות. כדי למנוע בלבול ולוודא שקיפות, כל תמונה שנוצרת עם הכלי הזה מקבלת סוג של חותמת דיגיטלית בלתי נראית שנקראת SynthAD. מה שהיא עושה זה פשוט. היא מאפשרת לכל אחד לבדוק ולוודא שהתמונה נוצרה על ידי AI. זה בונה אמון וזה סופר חשוב בעולם שלנו היום. אוקיי, אז למדנו את התיאוריה ולמדנו את הפרקטיקה. עכשיו בואו נסיים עם החלק הכי כיף, קצת השראה. בואו נראה כמה דוגמאות מטורפות שממחישות לאן הדמיון יכול לקחת אותנו עכשיו, בעידן החדש והמרגש הזה. אז תראו את הדברים האלה. לקחת סקיצה שקשקשתם על מפית ולהפוך אותה למצגת עסקית מקצועית. או לקחת תמונה של מישהו ולהראות איך הוא ייראה בגיל 80. אפילו דברים הזויים כמו ליצור תמונה רקורסיבית של חתול שמחזיק אייפד שמראה את אותו חתול, או ליצור נוף של מקום רק על פי קווי אורך ורוחב. האפשרויות הן באמת, אין להן סוף. וזהו, רמת השליטה הזאת, היכולת הזאת לביים כל פרט וכל פיקסל, זה פשוט לוקח את כל עולם היצירה למקום חדש לגמרי. וזה משאיר את כולנו, כל מי שאוהב ליצור, עם שאלה אחת גדולה ומסקרנת. אם המגבלה היחידה היא באמת הדמיון, אז מה הדבר הבא שייווצר?